שמי קובי עמיאל, ואני לא אומן בעץ, בגבס, בצילום או בווידאו. אני אומן בהכל. אני אמן שעוסק בנושאים בתור התחלה, שמובילים אותי לעבודה עם חומרים שהם מגוונים ולא מוגבלים למדיום או חומרים באמת. חלק מהנושאים שמעניינים אותי בעיקר עוסקים ביחסים. חלק מהעבודה גם משלבת מדיומים שונים, וביחד בונים איזשהו קולאז' סיפורי שמספק המון המון פרטים וניואנסים נורא נורא קטנים שמחברים את כל הסיפור הזה. נקודת המוצא של פרויקט הגמר, הוא נעשה גם בתקופת הקורונה, זאת אומרת חלק מהתקופה הזאת של ההסתגרות, וכמובן המצב החברתי שהיה בסוג של ניתוק. היה חשוב לי שהכניסה לתוך חלל תייצר איזשהו קודם כל תחושה טובה, תחושה לא טובה, שהיא זו שבעצם תפתח איזושהי סקרנות לגבי המיצב, ואז הצופה התחילו בעצם לשאול שאלות על מה הם מסתכלים, איך החלקים קשורים אחד לשני או לא קשורים, ובאיזושהי צורה לייצר את הסיפור הזה שהוא גם אישי שלי, אבל בו זמני כמובן שהוא שונה לכל צופה וצופה. הגישה שלי לצילום מגיעה מהצילום הקלאסי של שיטוט ברחוב, שיטוט במרחב. אני לא מחפש דברים סנסציוניים דווקא, אני מחפש דברים שהם יחסית יותר מינוריים, דברים שיכולים אולי להבין את המורכבות שלהם אחרי צפייה כאילו יחסית ממושכת. אני חושב שבשבילי כאילו ההרפתקה הזאת רק מתחילה, וחלק מהעניין הוא בהרפתקה הזאת לא לדעת בדיוק לאיפה אתה הולך, אלא פשוט להמשיך ולהתקדם.